וואו, אני צריכה להזמין 4 מיכלים מי עדן. איך אני עושה את זה? שכחתי את הכתובת שלהם. מה אני כותבת? בעברית או באנגלית? מי מקב, מי עדן, בעברית? לא, לא יוצא לי. באנגלית, אני נעשה באנגלית. לא זוכרת את הכתובת, אבל איך כותבים את זה? מי עדן, www, מי עדן, וואלה, אני לא מצליחה. תמשיך. עוד פעם, עוד פעם מצוין, אבל עוד פעם.